היי, מה זה? בסדר? למה את צנצנת פה? אני מתסיס, מה? כן, אבל למה פה? פה זה התיאורה הכי אידיאלית להתסיס. יו, עזוב. עזבתי. טוב, תענה, אולי זה הקייטרינג. וואו. הלו. היי, הגעתי לנועם, מספר אישי 5750158? כן. מעולה, אתם הוקפצתם, אתה צריך להתייצב במיידי. במיידי? נכון, איך אתה מגיע? לא יודע. מעולה, אז כרגע אני רושמת שאתה מגיע ברכב. אוקיי, ברכב. מעולה, יום טוב, תודה רבה, בהצלחה. אתה רציני איתי? לא, ממי, זה לא כמו שזה נשמע, זה... איך זה לא כמו שזה נשמע? לי זה נשמע כאילו אתה הולך שוב למילואים אחרי שהבטחת שלא תלך. אני יכול להסביר. תסביר. סתם הקפצה חד. אומר לך, גג יום, יומיים, גג שבוע, אנחנו חוזרים. אני חושב... זה לא משהו רציני, באמת. אז אם זה כל כך חרטא, אז אל תלך. לא, זה לא פשוט כמו שזה נשמע. זה... למה? כי אין צדק, ממי, אין צדק. החבר'ה שלי צריכים אותי. כי אין סדק? ברור שאין סדק. ברור שאנשים לא יגיעו. מה... גם אתה צריך לא ללכת. אבא שלי, אני מבקשת ממך. אל תלך. אני חייב ללכת. היי, מה זה? למה אתה ממהר ככה? את האמת, יש לי קצת זמן. מה את עושה? יאלי. תשחררי אותי. הנה, מה את רצינית עכשיו? חיברת אותי לשולחן? בואי לפה, איפה אתה הולכת? כן, אני הולכת להכין לי קפה. אתה רוצה אולי גם? קפה, תה. נראה לי שאתה קצת צריך להוריד את הלחץ, להירגע טיפה. ועוד משהו, מאמי, אני חשבתי על זה. מעבר לכל החתונה עצמה, יש גם את כל ההכנות שעוד לא סגרתי. חייב גם לסגור את זה. אתה יודע כמה אני גרועה לקבל החלטות. כן. וגם, לא יודע, מילואים יהיה לך כל החיים. חתונה זה רק פעם אחת. בתקווה פעם אחת. התחלת להגיד משהו? ומה אם תמות? אני לא אמות. ומה עם טומי? זה ישבור אותו. אין, אני לא מסוגלת להגיד לו שאבא שלו עוזב אותו שוב. טומי, קשרו לאבא עכשיו, והוא צריך ללכת למילואים. ידעתי שתבין אותי. הוא הבין. הוא מרוסק! אלי. מה את עושה? תעזבי את הנעליים. תעזבי אותו. ידידה, תעזבי אותו. מה את עושה? תגידי מה, הסתכלת לגמרי, תגידי מה... מה זה? לאן אתה הולך? להביא חלב, ראיתי, נגמר החלב. להביא את הנעליים, זוזי, נו. לא כדאי לך. מה תעשי?
יודעת מה אני חושב? מה אתה חושב? שעמוק בפנים את רוצה שאני אלך. יודעת למה? למה? כי אם אני אשאר, אז סבבה, תהי מבסוטה. יום, יומיים, שבוע. ואז את יודעת מה יקרה? מה יקרה? מה יקרה? את תביני שזה לא הגבר שרציתי להתחתן איתו. זה שנשאר שהדגל קורא לו. שנוטש את חברים שלו. עם פחדן. אתה יודע מה אני חושבת? אני חושבת שאתה המשוגע פה, ושאתה סתם מדבר שטויות, ואתה ממציא תירוצים, ואתה יודע את זה. ואני אוהבת אותך. ואני בסך הכל רוצה שנהיה ביחד, זה הכל. אתה כנראה אנוכי מדי כדי לראות את זה. אתה, מי? אני אנוכי מדי. אני אנוכי מדי. אנוכי מדי. אלי, מה את עושה? יאללה, לא, זה דפוק, זה מוגזם. זה דפוק, זה מוגזם, אתה מוגזם, ואתה דפוק. מה? לא יודעת. אלי, תעזבי איתי, אלי! אלי, תעזבי את הגפרון. די, לא. לא. אלי, אני אצא הביתה. חתונה זה מטכלי. אם את הולכת, אין לך מה לחזור לפה יותר. בוא הביתה, אני כבר לא אומר אף מילה, לא יהיה רע. בוא הביתה, עוד מעט שוב בוקר יזרח, ולבד עצוב פה כל כך. בוא הביתה, בוא תראה הכל מוכן, ואני עוד קצת בוכה. שוב, אז בוא, כי מאוחר, אז בוא הביתה. אני כבר לא אבכה, לא אצעק, לא יהיה רע. בוא הביתה, הסתכל כל כך מאוחר, עוד מעט יהיה כבר מחר. אז בוא הביתה.